אני גיל שכטר מאור, אני גם רופאת הריון בסיכון כאן במרפאת ההייריס וגם מנהלת חדר לידה, ובעצם ביקשו ממני לדבר קצת על כל הנושא של טרשת נפוצה בנשים בגיל הפריון בהקשר של הריון ולידה. אני רואה פה בקהל חלק מהאנשים שכבר חוו את ההיריון ויכולו לספר בעצמם, כאלה שאולי בדרך, לפחות מטופלת אחת שאני רואה פה שאני יודעת שהיא בהיריון. אז לפני שאני אתחיל ואדבר על הדברים, רציתי ככה קצת לראות מה הלך הרוח ומה אנחנו יודעים על טרשת נפוצה והיריון. אז אני אבקש מכולם להיות קצת אקטיביים בחמש דקות הקרובות, מי שמסוגל, להיכנס באייפון או בספארי או בגוגל ולכתוב סוקרטיב סטודנט. נעשה את זה לאט. ואחרי שכותבים סוקרטיב סטודנט וזה נותן את האתר, אז צריך להכניס את החדר. החדר הוא GIL3557. מי שרוצה, מי שלא יוכל פשוט לצפות, זה ככה כמה שאלות שנענה עליהן ב-25 דקות הקרובות, ורציתי לראות מה כל אחד חושב שהוא יודע. אז ניתן לזה כמה דקות, מי שמצטרף, תכתבו ככה בבראוזר שלכם, סוקרטיב סטודנט, תיכנסו לקישור, לא להוריד אפליקציה, זה פשוט איזשהו אתר, ואז צריך לכתוב את שם החדר, GIL3557. מי שהצליח שיעשה לי איזה אימון, שאני יודע שזה עובד. גם אנדרואיד, דרך גוגל. תראי, למה, אני יודעת שלרובם יש אנדרואיד. כבר מזמן עבר לשם. הצלחתם? כן, זה קשה לפעמים שיש פה כמה ביחד. תנתקו את הווי-פיי, תעבדו על האינטרנט, לא בווי-פיי. זה רשום גם בסלייד הבא, אבל בעצם הסלייד הראשון זה השאלה הראשונה שמופיעה למי שהתחבר, שכבר רואה את השאלה, והשאלה היא נכון או לא נכון. בהיריון יש להפסיק את כל התרופות הניתנות לטיפול בטרשת נפוצה, מי שלא הצליח עדיין יש פה איך להתחבר. אז כל אחד ככה יענה לעצמו, אין פה כלום, אבל פה יש כל מיני דברים. 9 כבר ענו, 10 ענו. אוקיי, אז אני מניחה שמי שענה גם רואה את התשובה, אבל כמובן שהמשפט הזה הוא לא נכון ותכף נדבר עליו. בואו נעבור לשאלה הבאה. גם הפלאפון שלי נתקל? לא. הריון גורם להחמרה במחלה ועלייה בהתלקחויות, נכון או לא נכון? מה אמרתם? נכון. אז זה בדיוק להפך, אז זה לא נכון כמובן, ויפה כבר מישהו אמר אחרי, אז תכף נגיע גם לזה. והאם בהתלקחות בסוף ההיריון אין מניעה מטיפול בסטרואידים? זה בעצם השאלה האחרונה. וגם על זה תכף נענה, זה כמה דברים שנדבר עליהם קצת מסביב. אני מניחה שלא לכולם נוגע הדברים, אבל יש פה גם גברים, לא רק נשים. אני מטפלת רק בנשים, אז אני רוב הזמן מדברת בנקבה, תסלחו לי על זה מראש, זה מה שאני רואה ביום יום, אבל נתחיל. אז אני לא צריכה לספר לכם על מה זה טרשת נפוצה, אני מניחה שהיושבים פה בעולם מכירים ויודעים יותר ממני. המחלה מאופיינת בהתלקחות וברמיסיה של חסרים נוירולוגיים, ומה שמעניין לענייננו, שהיא מופיעה פי 2 בנשים, ושסי בעצם, גיל ממוצע להופעת המחלה הוא גיל 30. הגיל בו גם נשים הם בגיל הפריון, בדרך כלל בשלב שבו הן מתכננות משפחה, מנסות להראות, או לפחות זה חלק מהתוכנית. ובאמת, אחת השאלות הראשונות והחשובות שעולות בקרב נשים עם טרשת נפוצה, זה בעצם מה יעשה ההיריון לי ולמחלה שלי, איך הוא ישפיע עליי ביום יום, האם זה מסכן אותי, ושאלנו, ואני רואה שגם הרוב כבר ידעו וענו, שבניגוד להרבה מצבים רפואיים אחרים, דווקא ההיריון מפחית את פעילות המחלה. אוקיי? אנחנו רואים שפעילות המחלה יורדת משמעותית בהיריון, תכף נדבר על למה, ממש בקצרה, אבל כן חשוב להגיד ש-70% מההתקפים מופחתים בהיריון, וזה בהחלט משהו שהוא משמעותי. וכן צריך לציין שדווקא במשכב לידה, מיד לאחר הלידה, ועד 3 חודשים לאחר הלידה, יש כן איזושהי עלייה בסיכון להתלקחות. זאת אומרת, ברגע שהאישה יולדת, אז היא נכנסת שוב לאיזשהו סיכון, ואפילו סיכון מוגבר.
ובעצם האמירה היא שעד שנה מהלידה, הסיכון שוב מתאזן וחוזר בעצם לאותו סטנדרט שהיה נכון לאותה מטופלת מבחינת פעילות של המחלה. יש איזו עלייה ואחרי זה זה מתאזן, ובסופו של דבר אם לוקחים את התשעה חודשים של ההיריון והשלושה חודשים שלאחר לידה, אז סך הכל האפקט כולו הוא אפקט שהוא באמת לא מראה עלייה בפעילות המחלה כל התקופה הזו ביחד, אבל בהחלט אנחנו רואים עלייה אחרי במשכב הלידה. ולמה? כי בעצם בהיריון המערכת החיסונית שלנו עוברת אימונומודולציה. מודולציה זאת אומרת התאמה. הגוף מתאים את עצמו בחינה חיסונית לזה שיש עובר. העובר הוא חצי זר לאישה, כי לפחות חצי מהתוכן הגנטי של העובר בא מהאבא שהגוף של האישה מזהה כזר. ולכן יש איזשהו אלמנט של דיכוי של מערכת החיסון בהיריון, ודווקא למטופלות שאתם תראה שאת נפוצה, זה עוזר בגלל שכל הפעילות של המחלה, שהיא באמת פעילות על רקע הפעלה של מערכת החיסון, מדוקת ויורדת, וזה בדיוק ההסבר למה אנחנו רואים את המחלה שקטה יותר בהיריון. אנחנו לא יודעים להגיד בדיוק על מה ולמה, אבל באמת הסברה היא שזה ההורמונים של ההיריון, האסטרוגן והפרוגסטרון, שבעצם עולים עם התקדמות ההיריון, ובאמת עיקר השיפור, עיקר ההפחתה בפעילות ובטרימסטר האחרון, וזה תואם באמת הרבה מודלים שבדקו גם בבעלי חיים. ואז מה קורה בלידה, או יותר נכון מיד אחר הלידה? הגוף מתחיל לחזור לעצמו. יצא העובר, יצאה השליה, וההורמונים מתחילים לרדת ולחזור לנורמה. ויחד עם זה גם האישה נמצאת באיזשהו שלב קצת יותר סטרסוגני, קצת יותר קשה, שבאמת עלול להיות טריגר להופעה של התלקחויות. אם זה המתח שהיא נמצאת בו מכל השינויים, אם זה התשישות והחוסר שינה, הנטייה לזיהומים אחרי לידה, בגלל הנקה, בגלל הלידה עצמה, ואובדן אותו דיכוי חיסוני שהיה בהיריון, כל הרגולציה הזאת המוגברת שהייתה בהיריון, כל המודולציה שדיכאה את המערכת, נעלמת ויחד איתה בעצם הפעילות חוזרת לעצמה. אז בגדול, כשאישה שואלת את עצמה, מה ההיריון יעשה למחלה שלי? בסך הכל טוב. איזושהי תקופה שקטה, הרבה מטופלות נהנות ככה מרגיעה, אבל צריך לזכור שמיד לאחר הלידה צריך לחזור להשגחה וטיפול בגלל העלייה בסיכון, ותכף נדבר על זה. עוד דבר שנשים שאלות, האם אם אני אהיה בהיריון הוא ישנה את חומרת המחלה שלי, האם הטראומה הזאת לגוף, התהליך הזה שעובר לגוף יכול להשפיע? אז עבודות רבות אומרות שבאמת ההיריון לא ישפיע לא על חומרת ההתלקחויות, לא על סוג ההתלקחויות, וגם לא מעלה סיכון לפתח את הרשת נפוצה בנשים שלא היה להן את הרשת נפוצה בעבר. ומה שראו באמת בהרבה עבודות, שראו ולכו וישבו נשים שיש להן הרבה הריונות מול מעט הריונות, וראו שדווקא נשים שיש להן הרבה הריונות, יש להן פחות מגבלה או נחות במי שיש לה את הרשת נפוצה. ראו שככל שיש יותר הריונות ולידות, יורד הסיכון בעצם להופעת התקף ראשון, בעצם להופעה של המחלה. אז זה לא שמפה אנחנו יכולים להגיד שבואו נעשה ילדים, הרבה ילדים כדי למנוע את הרשת הנפוצה, אבל זה כן אומר שנשים שיש להם במשפחה את הרשת נפוצה וחוששות ואומרות אולי אם אני אכנס להיריון זה יעיץ איזשהו תהליך, זה ישנה משהו? אז לא, בדיוק להפך. הריונות רבים לא גרמו להחמרה במחלה, לא גרמו להופעה של המחלה. כנראה שגם נשים שיש להם מחלה פחות קשה בוחרות להיכנס ליותר הריונות, וזה בהחלט משפיע על הנתונים האלה, אבל צריך לזכור שבאמת הריון לא ישנה את הסיכון לפתח את המחלה לראשונה. אז באמת זה משהו שצריך לזכור ככה ולא לחשוש מכל נושא ההיריון. ואז השאלה, אוקיי, אני כבר יודעת שיש לי את הרשת נפוצה כמטופלת, ואני רוצה לדעת האם זה מסוכן להיריון שלי, האם זה ישפיע על העובר שלי. אז ככלל, יש לנו הרבה מאוד עבודות, אנחנו ברופאה עובדים לפי עבודות ומסות והוכחות, אישה אחת שקרה לה מקרה אחד לא תשליך על הכלל, וצריך להגיד שאין פה איזשהו משהו עקבי במיוחד, אבל כנראה שבנשים עם תרשת נפוצה לפעמים רואים קצת יותר האטה בגדילה של העוברים, רואים קצת יותר ניתוחים קיסריים, שכאן קשה לי להגיד אם זה בגלל המחלה עצמה או בגללנו הרופאים, שאנחנו כל כך חרדים מסיבוכים ומההתייחסות למטופלות, שאנחנו ממהרים ללכת לניתוח ולא בהכרח נוטים לאפשר לידה רגילה. יש עבודות שאומרות שאולי יהיה קושי בשלב הלחיצות, בגלל איזה שהם חסרים נוירולוגיים תחושתיים. אני יודעת להגיד שממטופלות שאני יודעת שעברו אצלנו בחדר לידה, אז מטופלת אחת שלהפך חוותה את הלידה כבאמת נטולת כאב, זו הייתה חוויה טובה לה, ובסופו של דבר הצליחה ללחוץ וללדת יפה. ומצד שני מטופלת אחרת שבחרה ללכת לניתוח קיסרי בגלל גורמים אחרים, וגם כאן ההתאוששות הייתה טובה ותקינה, ובסוף
באמת צריך לתפור את הלידה לכל מטופלת, ולזכור שבסופו של דבר, טרשת נפוצה לא מהווה מגבלה. צריך לראות את המטופלת ולהתאים לה את מה שנכון לה. קצת לגבי ההרדמה ובמשפט אחד, כי אני לא מרדימה ואני יודעת לצטט את הספרות, אז באמת יש עבודות שמראות, ואני לא אכנס לדקות, ויש הרדמה ספינלית והרדמה אפידורלית. מדובר בשני חללים מעט שונים סביב עמוד השדרה, אליהם מוזרק חומר ההרדמה. בחדר לידה מקבלים אפידורל. זה המינוח הנכון, זה הז'רגון הנכון. הרדמה ספינלית זה משהו שמשתמשים בו בניתוח קיסרי. אז אני יודעת שיש בתי חולים, וזה אני שומעת ממטופלות, שלא מאפשרים גם הרדמה אפידורלית. אין לזה בסיס. להפך, דווקא אצלנו אני יודעת שראש ההרדמה שלנו באגף המיילותי, דוקטור פלמן, מאוד מעודדת אפידורל, ואף בשלב מוקדם, כי היא רוצה לא ליצור את הסטרס של הכאב אצל המטופלת, אלא להגיע דקה לפני, והרדמה אפידורלית נחשבת בטוחה ואפשרית במטופלות. כן נמנעים מהרדמה ספינלית, אותה הרדמה שאנחנו משתמשים בניתוח קיסרי, כי יש איזשהן עבודות שאומרות שהיא עלולה להגביר התלקחויות, למרות שגם כאן הדעות חלוקות, אבל אנחנו יכולים להשתמש באפידורל גם בניתוחים קיסריים, ולכן באמת יש לנו פתרונות לכל דבר, אבל בוודאי ובוודאי שאפידורל נחשב בטוח ואף נכון כדי להוריד את הסטרס מהמטופלת. שעה. בסדר. אמרתי שאני אדבר קצת, שנייה, לפני שאני אכנס לטיפול בהיריון, על נושא טיפולי פריון וטרשת נפוצה. חשוב להגיד שבגדול, כשכיחות, אין יותר בעיות של פוריות במטופלות עם טרשת נפוצה. אנחנו לא רואים את השכיחות עולה לעומת האוכלוסייה. השכיחות היא אותה שכיחות. כן, צריך לזכור שיש מצבים ספציפיים שחשוב להתייחס אליהם. למשל, הטיפול התרופתי. טיפול תרופתי בציקלוספורים יכול לייצר איזושהי השפעה על הפחתה של ביציות וגם אצל הגבר על השפעה על ייצור הזרע. ולכן, לפני שאנחנו הולכים לטיפולים שהם קצת יותר משמעותיים, אז אנחנו צריכים לחשוב על שימור פוריות. זאת אומרת, ככלל אנחנו מדברים על איזושהי עבודה מולטי-דיציפלינרית שגם הנוירולוג וגם רופא הפריון וגם רופא הריון בסיכון יעבדו ביחד כדי לייצר תמונה מיטבית של טיפול, של פוריות ושל הריון למטופלת. ובאמת אם מסתכלים קצת על עבודות ועל טיפולי פריון, אז רואים שישנה איזושהי עלייה תחת טיפולי פריון למחלה יותר פעילה. כשעושים MRI אז רואים יותר קליטה מוגברת של חומר הניגוד כשאישה היא תחת טיפולים, ואנחנו לא באמת יודעים להגיד אם זה התרופה עצמה שניתנת, או הורמונים שהיא גורמת להם להיווצר בצורה חדה בגוף. בסוף אנחנו צריכים ורוצים לייצר הריון, גם אצל נשים שיש להם יותר בעיות פריון, וכשאנחנו פונים לרופאי פריון ועושים את הייעוץ המשולב, אז אפשר להתגבר גם על זה, תוך טיפול תרופתי, כדי באמת לאפשר לאישה לשמור על מחלה שקטה. ועכשיו אני אחזור רגע לתחום שלי, שזה הנושא של הטיפול התרופתי בהיריון. אז כמו שאמרתי, אחד הדברים הכי חשובים זה תכנון נכון. לתכנן לפני כניסה להיריון, לדבר על זה לפני, להבין שיש כאן איזשהו גורם שחשוב לטפל בו, חשוב לעשות מודיפיקציות מתאימות להיריון, אפילו לפני כניסה להיריון. כמובן, תשמירה על הגנה מקסימלית מהתלקחויות של הטרשת, כי זה בהחלט משהו שאנחנו לא רוצים בו. יש תרופות מסוימות שההמלצה היא להפסיק אותן לפני כניסה להיריון, ובסופו של דבר צריך ליצור איזשהו באמת מעגל יחד עם הנוירולוג המטפל, שיודע לטפל בטרשת ולשמור עליה בשליטה, ועם רופא ההיריון, שבאמת רוצה להבטיח הריון תקין ועובר שלא ייחשף לתרופות שאסור לו להיחשף. עכשיו, זה סתם, כדי להגיד מה שאני הולכת, להגיד תכף מה שאני הולכת להגיד הלאה. אנחנו, כשאנחנו מדברים תרופות בהיריון, הן מקבלות מאיתנו דירוג A, B, C, D ו-X. זה איזושהי טבלה שנוצרה על ידי ה-FDA, בעצם האיגוד האמריקאי, שמאשר את כל התרופות לטיפול. ובעצם הן מדברות על איזו תרופה מותרת או בטיחותית בהיריון. שקטגוריה A זה בעצם הקטגוריה שבה אנחנו יודעים שזו תרופות שנבדקו על נשים, בדקו את התינוקות שלהם בצורה מבוקרת וראו אם התרופה מעלה מומים או לא מעלה מומים. מעט מאוד תרופות נכנסו לקבוצה הזאת, כי קשה מאוד לייצר מחקרים שאנחנו אומרים לאישה, בואי נבדוק את התרופה הזאת עכשיו, אם היא עושה מומים או לא, נגריל אם את מקבלת אותה או לא. עיקר התרופות שאנחנו משתמשים, כולל ויטמינים, כולל אקמול, שנותנים כמו סוכריות בהיריון, כולל אוגמנטין, שייכות לקבוצה B, שזה קבוצה שיש לנו עבודות בעיקר על בעלי חיים, שוכחו שהן לא פוגעות בבעלי חיים, לא בעוברים של בעלי חיים, ומשם אנחנו משליחים גם לעוברים של בני אדם. כמובן שיש גם עבודות שהם כן משתמשים בבני אדם, אבל לא משהו מבוקר
שבנוי נכון, אבל זה מספיק לנו כדי לדעת שסך הכל הן נחשבות בטוחות. קבוצה C, שזו קבוצה שאנחנו מאוד, היא קבוצה מאוד גדולה שאנחנו נוטים להשתמש בה, היא קבוצה שבה כן היו עבודות שהראו שיכולה להיות פגיעה בעוברים של בעלי חיים. אין לנו ממש עדויות לגבי בני אדם, ואנחנו יודעים להגיד בתרופות האלה שהתועלת בהן עולה על הנזק שהן עלולות לעשות, ולכן אנחנו לא נחלק אותן בלי הבחנה, אבל בטח באישה, אם יש לה איזשהו מצב רפואי, אנחנו נטפל בה. קבוצה D זה קבוצות שהוכחו כיוצרות מומים בבעלי חיים, ולכן משליחים לזה גם לבני אדם, אבל שמה היעילות שלה היא כזאת שאנחנו נשתמש בבני אדם, אם זה באמת מצב מסכן חיים, ולא לאיזשהו טיפול שגרתי. וקבוצה X זה קבוצה שחד משמעית עושה מומים בבני אדם, זה נקרא טרטוגניות. בעצם תרופה שאם העובר נחשף אליה בשבועות הראשונים להיריון היא מסוכנת, ואנחנו לא ניתן אותה ויש חד משמעית איסור לתת אותה בהיריון. וכל ההקדמה הארוכה הזאת הייתה באמת בשביל לדבר על הטיפולים בטרשת נפוצה. ואת הטיפולים אתם מכירים יותר ממני, אבל את מה שאני רואה אצל המטפלות שלי אני כן יודעת, ואני גם יודעת איפה לחפש. אז חשוב להגיד שקופקסון ונוביטרופן וגם SSRI, שזה יותר ניתן באמת לתופעות הלוואי של החרדה והדיכאון והעייפות, הן שכולן שייכות לקבוצה B, קבוצה שנחשבת בטוחה בהיריון, שאומנם לא בדקו אותה ישירות על בני אדם, אבל בהחלט בדקו אותה על בעלי חיים, וראו שהיא לא מזיקה לעוברים, וכבר יש לנו גם הרבה ניסיון טיפולי בבני אדם, ואנחנו מרגישים מאוד בנוח לתת אותם. וזאת תרופות שבדרך כלל אנחנו נמשיך אותם בהיריון, שאנחנו חושבים שהמטופלת צריכה להישאר תחת טיפול תרופתי, כי יש חשש שבלעדיו המחלה תהפוך פעילה. חשוב להגיד שגם את קבוצה C אנחנו נותנים בהיריון, כי אין ספק שהתועלת פה עולה על הנזק. יש עבודות פה ושם, וחלק מהתרופות נכנסו לקבוצה הזאת בכלל לא בגלל מומים, אבל הם כן בקבוצה הזו, ולכן השיקול הוא באמת מאוד אינדיבידואלי. אז מי בקבוצה C? אז יש לנו את הלמטרדה ויש לנו את הטיסאברי, את הסטרואידים, למרות שסטרואידים ניתנים באמת בהיריון מסיבות רבות נוספות. למשל האינטרפרון, שלא בצדק נכנס לקבוצה הזו, כי בעצם אינטרפרון נמצא כאולי מעלה קצת הפלות, הוא לא נמצא כמייצר מומים. אבל מעצם זה שראו קצת יותר הפלות באינטרפרון, הוא נכנס לקבוצה C. בהחלט קבוצה שאנחנו משתמשים בה וממשיכים איתה בהיריון, טיסאברי ועוד כהנה וכהנה. מי לא? אז בקבוצה D שאמרנו שיש להם יתרון, אבל אם נתנו בעיקר במצבים מסכני חיים, אנחנו מוצאים את האימורן ואת ציקלופוספמיד. אז אני דווקא חייבת להגיד שאימורן, במצבים רפואיים אחרים בהיריון, אנחנו מטפלים בו ככה בצורה מאוד נחושה ובטוחה, וגם בטרשת נפוצה, אם האישה תלויה בתרופה הזאת והתחושה היא שבאמת בלעדיה היא תצא מאיזון ומשליטה, אז בהחלט משהו שאנחנו מאפשרים וממשיכים. ומה שלא ניתן בהיריון זה את המתוטרקסט, שהוא בהחלט אחת מהתרופות שעלולה לפגוע בעובר וליצור מומים, ואנחנו נמנעים ממנה. בסופו של דבר, כשאישה מגיעה אליי למרפאת הריון בסיכון, אני אבקש לדבר עם הנוירולוג שלה, בין שהיא תבצע איתו ייעוץ לגבי איזה תרופות הוא חושב שכדאי להמשיך ושיהיה בעייתי מאוד בלעדיהן, וגם ננסה לתקשר בינינו ולראות אם אפשר להעביר לטיפולים שהם יותר נכונים בהיריון. אנחנו משתדלים מאוד לשנות את הטיפול. אז גם באקולוזימה ביום אנחנו כבר כן משתמשים לפעמים, זה מאוד תלוי באיזה קונסטלציה, מה ניסינו עד עכשיו, העדפה היא להחליף לתרופה יותר בטוחה, אבל יש מצבים בהיריון שכבר ראיתי שהשתמשו. תוך הבנה של המטופלת, בלי קשר למחלת הרקע שלה, שיש פה איזשהו סיכון שאנחנו נעשה יותר אולטרסאונדים כדי לוודא שלא נוצרו מומים, ואנחנו נעקוב. רציתי להגיד משהו לגבי זה, שהרבה פעמים המטופלת היא כל כך בשליטה וכל כך ללא התחלקויות, שאני רואה נוירולוגים שבוחרים להפסיק את הטיפול. בוחרים להפסיק את הטיפול כמה חודשים לפני כניסה להיריון, ולראות איך המחלה מתנהגת לפני שהאישה נכנסת להיריון. אנחנו יודעים שבהיריון היא בטח שלא תפתח התלקחויות אם היא הייתה בשליטה לפניו, ואנחנו יודעים שבמחלה שלא יהיו התלקחויות בשנה הראשונה לפני כניסה להיריון, אז הסיכון להתלקחות בהיריון עצמו יורד משמעותית. ומטופלת האחרונה שהייתה לי, חצי שנה לפני כניסה להיריון, בחר הנוירולוג להוריד אותה מטיפול, ובאמת המשכנו את כל ההיריון ללא טיפול, וכן זכרנו, והיה מאוד חשוב באמת לשים את זה ככה ברקע, שברגע שהאישה יולדת ועולה הסיכון משמעותית לחדש את הטיפול. אז אם אנחנו בוחרים להפסיק טיפול, כי אנחנו רוצים להימנע בכלל, צריך לזכור שכל תרופה יש לה איזשהו פרק זמן
שלוקח לה להתנקות מהגוף, מה שנקרא וושאוט, ויש תרופות שלא צריך לחכות בכלל, שתוך כמה ימים ספורים באמת לא נמצאות בגוף, ויש תרופות כמו מיטוקסנטרון או תרופות אחרות שבאמת צריך לקחת תקופה יותר ארוכה כדי שבאמת המערכת תתנקה, ואנחנו רוצים להתחיל הריון ללא טיפול תרופתי. אבל חשוב להגיד שיותר חשוב לנו שליטה במחלה מאשר היעדר טיפול. אני מעדיפה שאישה תהיה מאוזנת עם מחלה בשליטה מאשר שנפסיק טיפול ואז אנחנו רודפים אחרי התלקחויות, ואז גם צריך לטפל במחלת הרקע, גם צריך להתמודד עם ההשלכות שלה על האישה ועל הבריאות שלה, וזה בהחלט לא המטרה. מה לגבי אם כבר כן הופיע התלקחות בהיריון? אז הטיפול האקוטי בהתלקחות הוא סטרואידים. אנחנו נותנים סטרואידים מסוג פרדניזון, שזה סוג שלא עובר שליה, אנחנו יודעים לתת אותם גם לווריד אם צריך, ובדרך כלל אין מניעה. פעם היו עובדות שדיברו על לנסות להימנע בתחילת הריון מסטרואידים בגלל כל מיני השלכות, אבל גם בסטרואידים, אם המצב הוא המצב מסכן חיים ואנחנו רוצים לטפל כדי להימנע מסיבוכים אצל האישה, אז בהחלט נטפל וניקח את זה בחשבון. שתי דקות וחצי. וטיפול חלופי ומתן נוגדנים שהוא בטיחותי בהיריון בכל שלב. אז כמעט לפני סיום, עוד שאלה שעולה זה לגבי ההנקה. אז כן, צריך לזכור שהתרופות רובן עוברות בהנקה, והרבה פעמים נשים מחדשות את הטיפול בגלל הסיכון להתלקחות במשכב לידה ומבטרות על ההנקה. כן ראו שנשים עם מחלה פעילה פחות מניקות, כי הן באמת נוטות לחדש את הטיפול יותר מהר. אז כמו שאמרתי, אין פה קונטראינדיקציה, סך הכל אינטרפרון וקופקסון נחשבים יחסית בטוחים בהנקה, הם כנראה עוברים בחלב, אבל בכמות כזו שלא יוצרת תופעות לוואי או סיכונים לעובר, ואת כל שאר התופעות שרשמתי פה אנחנו נדע להגיד לכם כשנמנעים, יש לנו יועצות הנקה שתמיד יודעות להגיד מה מותר ומה לא, ואם באמת לסכם, אז להיריון יש השפעה על המחלה, אבל לשמחתנו זה דווקא השפעה מגנה, חשוב לתכנן את עיתוי הכניסה להיריון מבחינת התאמת הטיפול תרופתי ורמת פעילות המחלה, לאזן בין הרצון להניק לבין הרצון להגן על עצמנו מהתלקחויות, וכמובן ברגע שיודעים את כל האפשרויות למטופלת בתכנון מראש, בשיתוף של נוירולוג ורופא הריון, אז אפשר ליצור איזושהי תוכנית שהיא מתאימה לכל מטופלת ותהיה גם בטוחה. יש למישהו שאלות? איזה שהן שאלות? לא. אוקיי? אוקיי, רק רגע, יש שאלה. האם הריון בטרשת הוא הריון בסיכון ממה שהבנתי? כן. אישה, יש לה איזה כתם כחול על הרגל והיא נחשבת הריון בסיכון, אז בואי, בוודאי שאישה שיש לה איזושהי מאכלה כרונית שדורשת טיפול ודורשת מעקב, זה נחשב הריון בסיכון, אבל הבסיכון הוא לא בגלל שיש פה איזשהו סיכון מיידי, אלא כדי לאפשר לך מעקב יותר תדיר אצל רופא שיש לך קשר איתו מעבר ללקבוע תור ולנסות להגיע אליו פעם בשישה שבועות, אז הקשר הוא קצת יותר אישי. המעקב הוא די דומה, כי בסוף אני לא זאת שאזן את המחלה, אני כן ארצה לוודא שאת מקבלת את הטיפול הנכון בתחילת הריון, ולכן הרבה פעמים אני ממליצה לעשות ייעוץ טרום הריון, להגיע למרפאה שלנו לפני הריון, לתכנן, לראות שהתרופות מתאימות, לראות שאת יודעת מה הולך לקרות, ואחרי זה מעקב הוא מעקב רגיל, תוך הבנה שאם תהיה איזושהי בעיה, אז אנחנו זמינים יותר.